להראות לעולם שכן אפשר לחיות כמה אנשים באותה מדינה, באותו מקום, וכן אפשר לנגן ביחד ואפשר לחיות ביחד. אז בעצם אני אישית באתי בלי ניסיון במוזיקה, נקרא שלום, ואני כבר מנגנת 2.5 שנים, מבית ספר יסודי, עברתי לחטיבה, ואני ניגנתי גם בחטיבה. וזה נורא כיף לנגן, ונורא כיף לנגן גם איתם. ובעצם זה מאחיל אותנו ביחד, ואפשר באמת להבין שאנחנו כולנו שווים וכולנו אותו דבר, ואנחנו יכולים לנגן גם ביחד, ולא משנה מאיזה דת אתה, מאיזה מקום אתה, מאיזה... איפה מופיע את הלהקה? איפה היית למשל איתה? אנחנו טסנו שנה שעברה לארצות הברית, היינו בפילדלפיה, ניו יורק, דלאוור ווושינגטון, והופענו בכמה מקומות, והיו לנו כמה הופעות, והיום הופענו בפילהרמונית פה, והיו לנו עוד כמה הופעות בחיפה, אבל כעיקרון מה שהנסיעה הגדולה זה הייתה לארצות הברית. תגיד לי בבקשה, את באמת ממשפחה שבאו פעם מרוסיה, נכון? כן. מתי את יודעת? אני לא בדיוק זוכרת, אבל משהו בסביבות 1991, משהו כזה. אבל את נולדת כבר כאן. כן, בישראל. אבל בבית מדברים קצת רוסית? בבית מדברים חצי רוסית, חצי עברית. אז את יודעת כמה מילים ברוסית, את יכולה להגיד כמה מילים גם כן, אם את נהנית מהמוזיקה. די, עוד שמביאו איגרת, סברה בני. איתה פרוסטה מבמייסטי איגריים, עם עוד שמביאו פקזרים שטו. Арабски и израелтяни може да живеят вместе, бъдат вместе, пару религии вместе, тогда это что? А нравится именно на барабанах играть? Как это интересно? Да, это очень интересно играть на барабаны. И тоже это не очень популярный инструмент, тогда это что-то новое, что мы тоже производим. Как ты учишься? В общем, можно сочетать игру и репетиции. Да. В смысле репетиции, учебу? Да. Хватает времени? Да. Какие у тебя планы на будущее? Я не знаю, но увидим. Ну, успехов в любом случае. Спасибо. Спасибо.